הוא יד, עזוב, עזוב אותו. הוא אומר, אבל סתם ככה, בן אדם שמגיע, ועכשיו יש לו את כל הזמן שבעולם, עד שהוא עושה הבדלה, שעה, שעתיים אחרי ה... עובר לא טוב, זה לא טוב. מיד כשבן אדם מגיע, עושה הבדלה. לא להתאחר עם ההבדלה. מה שאנחנו אומרים, שלעכב את ההבדלה בשביל שלא ייראה עליו כמסוי, זה לא סתם. בן אדם שמחכה בגלל שהוא רוצה לעשות קודם כל סעודה רביעית ואחר כך הבדלה, כי יש לו רק כוס אחת של ברכת המזון, אז אני אומר, טוב, תחכה. לא ייראה עליו כמסוי. תגיד, אפילו שיש לי רק כוס אחת, יאללה מים, בוא נוציא את השבת בשביל. אבל אין לך עוד כוס. אז לכן אני אומר, טוב, חכה, תמתין, יש פה סיבה. בכל מקום שיש סיבה ויש תועלת, אז טוב. אבל אם באמת אין שום סיבה, והוא סתם מחכה, אז יעשה ההבדלה קודם. יותר פשוט אפשר לתרץ. יותר פשוט אפשר לתרץ שהגמרא לא דיברה לפי הטעם הזה של הזוהר. הגמרא בסיפורה, הם חלוקים בזה. לפי הגמרא, אז טוב, אין שום בעיה, תחכה כמה שאתה רוצה. לפי הזוהר לא טוב, יותר פשוט, יותר פחות מסובך מה שנקרא.